כולם ודאי שמעו מה שקרה לפני כמה ימים באום, ימח שמם וזכרם. אבל מהניסיון שלנו, דורי דורי דורות, מאז ומקדם, היום אנחנו חיים בתקופה של היוונים, ימח שמם, שגם כן ניסו לעקור את הדת שלנו. והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידו. והקדוש ברוך הוא מצילנו, מחר מתחילים הלל, הלל הגודל, הלל השולם. בוא עושי להשם, בוא תקבלוי היא אלוהי. Yeah.
Yeah.